מציל אותו. ג'ורדן לוי. נותן את זה לבורדיון שחודך לסער, משום בעיה. ומגיע לו. פס ל-14. אמיר בלאט. שוב, הולכים לתומאס על בורדיון. תומאס עם הסבסוב מסיים יפה. עוד פעם אני מזה, תמיר בלאט, זה כל ההבדל. צחק החוצה פנימה. קיצ'ן עכשיו לוקח את זה מעל הידיים של אלכסנדר, לא נכנס. רוסוולד עם עוד ריבה. איזו חסימה של אלכסנדר. שנייה ברציפות. רדוול. גריפין מעיף שם את טי-ג'יי קליין ומסיים עם הטנק. להולווי. לפנימה. קליין, מהלך נהדר וחכם, מסתובב מהר. חזק, גם נאטו, גם מאוד פיזי. תראה איזה מהר הוא הוציא את הכדור כדי שלא יורידו אותו. רוסוולד. קליין עומד וחוטף. להולווי. הולווי במעבר מחוץ הקשת, שלושה ועבירה. טו הולווי. מצמצמו ברבע השני שטי-ג'יי קליין פשוט מפרק אותה הגנתית. הולווי עם סלאפ של הולווי, מוציא לקליין. בורדיון חוטף ללא עבירה, ג'ורדן לוי פעם מתפרצת, יסיים את זה עם הדק. דין, אין עבירה. שמחון, פעם מתפרצת, לוקח את זה פנימה, איזה בלגן. הכי נמוך שאני מכיר בליגת העל, כשאתה מסרק לידיים שלו, הכי קל לתת חסימה. מסדרות של פלייאוף, אבל יש לו, יש לו חומר, יש לו עם מה לעבוד. לוי הולך פנימה, נחסם על ידי. טי-ג'יי קליין. טי-ג'יי קליין תמיד מגיע מהחוק. ברונצ'ין, הוא מעניש אותך. תמיר בלאט, בצד השני, מחזיר. בבקשה. בבקשה. ריבאונד אלה, קיז'ן דוחף קדימה. קיז'ן לוקח את בלאט. שמחון, פנו. הנה השלשה. הראשונה במשחק של עמית שמחון. הבא נוסף. שמחון, לא צריך יותר מזה. צ'קה. תקח חוץ, איך לדעת לך, אתה מגיע. רוסוולד, איזה מהלך. רוסוולד הולך על הקריירה. רוסוולד, פייק מסירה, בום. צעדים וסל. אם אתה דן שמיר, חמש שניות, ניסים, לוקח את זה ומחדיר. ניני שולח קדימה להמילטון, אמא שתה. המילטון מגיע לשמונה. רסק במשחק הבא, ואלת תצטרך להתכונן לזה. הפועל אלת, 87, הפועל חולון, 70, סדרת רבע הגמר, בין אלת לחולון, הולכת למשחק 50 ומכריע.